שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. ערב טוב לכולם. כולנו יודעים שהרבי שלנו, שהוא לימד הרבה על ידי משל. ולמה שהוא עשה כך? והתשובה היא כדי לבדוק. לבדוק אם באמת פלוני, שהוא מעוניין בדבר השם. אנחנו צריכים להבין משהו. לא קל להבין משל. משל, כדי להבין את זה, חובה להשקיע הרבה, גם להתאמץ, ורק על ידי העבודה הזאת וגם על ידי תפילה אפשר להבין את זה. ועוד פרט, מי שהוא שלא מוכן, אין לו את הרצון לשרת, לעבוד את השם, השם שהוא לא ילמד את האנשים הללו, הוא לא פשוט ייתן להם את האמת אם אין להם את הכוונה ליישם את זה בתוך חייהם. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום שלנו הערב. נמצאים עכשיו בספר מתתיהו ופרק כף א', ספר בשם מתתיהו ופרק כף א'. לצערנו הרב, יש הרבה מן הנוצרים שהם לא מבינים את זה נכון. לפי דעתי, הם לא רוצים להבין את זה באופן הנכון. מדוע? המשל הזה אומר משהו טוב וגם רציני לעם ישראל. מה הטוב? השם שהוא נאמן לאלה שהולכים בעולם הזה לפי האמת. מהי האמת לפי ההקשר כאן? ברית אברהם אבינו. בעזרת השם, בסוף ההרצאה הזאת, אנחנו נלמד למה שאני רוצה להכניס בתוך המשל הזה ברית אברהם אבינו. אבל צריך להבין משהו. הנוצרים, שהם מלמדים שהשם, שהוא הפסיק להיות אלוהי ישראל, ועכשיו שהשם שהוא החליף את עם ישראל לגוי אחר, כל זה שקר. יש תמיד יחסים טובים ממנו כלפי עם ישראל. ומאיפה אנחנו יודעים את זה? כתוב כך בתורת משה וגם על ידי הנביאים. והנה דוגמה. לומדים מנבואתו של זכריה ועוד נביאים, אבל בולט ביותר בנבואתו של זכריה. משיח צדקנו, ואני מתכוון ישוע מנצרת, בסוף אחרית הימים, שהוא יחזור לעולם הזה. מדוע? כתוב בנבואתו של זכריה באחרית הימים, בזמן בשם עצרה היא ליעקב, כל הגויים, אפשר להבין את זה, כל המדינות בעולם, שהם יעלו לירושלים כדי לעשות מלחמה בנו, בעם ישראל. למה? שנאה. וחלק מהשנאה נובע מאנשים שהם רוצים לעוות את המשל הזה למסר לא הנכון. שוב, שהם רוצים להגיד, השם שהוא הפסיק עם עם ישראל, שהוא בחר בעם או עמים אחרים, פשוט זה לא האמת. השם יש לו ברית נצחית עם עם ישראל. אבל כדי להיכנס לברית הזאת, כמו שאנחנו למדנו מברית אברהם אבינו, מישהו צריך אמונה. אברהם אבינו, כתוב עליו שהוא האמין בהשם, ועל ידי האמונה הזאת
הוא נכנס לברית עם השם. ברית נצחית. מאוד מאוד חשוב. לכן אלה מהנוצרים שהם רוצים לעוות את המשל הזה כדי להגיד משהו שלא כתוב שם, באמת הם האויבים שלנו מפני שהם עומדים נגד תוכניתו של השם. תסתכלו בבקשה במקום שלנו ספר מתתיהו פרק כף א', ואנחנו נתחיל בפסוק למד ג'. כתוב כאן, שמעו משל אחר. כמו שאנחנו למדנו, הרבי שהוא לימד הרבה על ידי משל. אותו דבר כאן. שמעו משל אחר. וגם אנחנו למדנו, המילה לשמוע, זה לא רק סתם להקשיב, אבל לשמוע. המילה הזאת דורשת שמישהו שהוא יגיב למה שהוא שמע. לשמוע משל אחר. איש בעל אחוזה נטע כרם. גם אנחנו יודעים, כתוב בנבואתו של ישעיהו, שיש קשר באופן סמלי בין כרם לעם ישראל. כתוב כאן שהמשל הזה בקשר לעם ישראל. כתוב כך, שהיה איש בעל אחוזה, נטע כרם, הוא גידר אותו מסביב, חצה בו יקף ובנה מגדל. לכן בסופו של דבר, הכל מושלם, מושלם. הכל מוכן לאיזה עניין? לתת פירות. יש לנו כרם במצב טוב, במצב מושלם. לכן גם כתוב בסוף הפסוק, לאחר מכן הוא עשה משהו. כתוב שהוא החכיר אותו לחורמים, אנשים אחרים כדי לטפל בכרם הזה. ומי הכורמים הללו לפי המשל הזה? מנהגים. מנהגים של עם ישראל. אלה בשלטון. אבל לצערנו הרב, ראינו שרוב הזמן המנהגים שלנו לא אנשים נאמנים. אנשים שלא רצו ללכת לפי המסגרת הנכונה, לפי האמת מהשמיים. וכתוב כאן, אחרי שהוא עשה כל זה, כמו שכתוב בסוף הפסוק, שהחכיר אותו לחורמים, נסע. הוא עזב את המקום, אבל יש הסכם. בזמן הנכון, שהוא יבוא, או שהוא ישלח שליח, כדי לקבל את הפירות, ששייכים לו. עכשיו פסוק הבא, פסוק למד דלת. בהגיע את הבציר, בדיוק כמו שאני אמרתי לכם, הוא שלח את עבדיו, השלחים שלו, אל הכורמים, כדי לקבל את הפרי שלו. מאוד מאוד מעניין. הפרי שלו, הוא בעל הבית, בעל הכרם, הכל שייך לו. כמובן, אלה שעומדים, יש להם את השכר שלהם. חלק מהפירות גם שלהם. אבל מה חשוב? הפרי שלו. והוא ביקש את זה עכשיו לפי ההסכם. עכשיו פסוק למדה. משהו קשה להבין. קשה להאמין שהם התנהגו בצורה כזאת. כתוב בפסוק הבא, פסוק למדה. תפסו הכורמים את עבדיו, את זה הלקו, את זה הרגו, ואת זה סקלו. מדוע? והתשובה היא שהם לא רצו לשרת אותו, לא רצו לתת לו את החלק שלו. הם רצו הכל לפי הרצון שלהם, לפי התוכנית שלהם.
אבל כל זה לא האמת, לא לפי הברית, ההסכם. לכן מה יהיה? עכשיו פסוק הבא, פסוק למד וף. הוסיף ושלח עבדים אחרים. מי העבדים? הנביאים. אלה עם האמת כדי לחזור, לגרום לעם ישראל המנהיגים בגדול, לחזור בתשובה, לעשות את הדבר הנכון, לפי הברית, לפי ההסכם. אבל שוב כתוב משהו מאוד עצוב. שוב פסוק למד וף, הוסיף ושלח עבדים אחרים, רבים מן הראשונים, וגם להם עשו כך אותו דבר. מה שהם עשו, עוד פעם כתוב כאן, חלק מהם שהם הלקו, עוד חלק מהם הרגו, ובסופו של דבר עוד חלק כתוב שם שהם סקלו. לכן למה הדבר עקסרי הזה? והתשובה היא פשוט אלה המנהיגים לא רצו לעשות את התוכנית השם, לא לפי הברית. יש להם את הרצון שלהם, ולומדים הרצון שלהם ממש נגד, מתנגד לרצונו של השם. עכשיו פסוק למד זין, כתוב כאן, לבסוף שלח עליהם את בנו באומרו, את בני יכבדו. מן סתם צריך להיות ככה, אבל אלה הם הבינו. אבל הבעיה זה לא רק שהם לא הבינו את האמת, הם שכחו את ההסכם, ממש לא. הבעיה, הם רצו לעשות הכל לפי המחשבות שלהם, לפי התאווה שלהם, לא לפי תוכניתו של השם. כל אלה פשוט שקרנים. כתוב כאן בפסוק שלנו, פסוק למד זין, לבסוף שלח עליהם את בנו באמרו, את בני יכבדו. פסוק למד חט, כשראו הקורמים את הבן, אמרו איש אל רעהו, הם הבינו, זה הבן, הוא היורש, הוא נשלח על ידי האבא, בעל הבית, צריך לתת לו כבוד. אבל מה שהם עשו בסוף, כתוב כאן, שהם אמרו איש אל רעהו, זה היורש, הם הבינו את זה, זה היורש, בואו נהרוג אותו. למה? כתוב בהמשך, וניקח לנו את נחלתו. לכן באופן הנכון, לפי החוק, מה שהם עושים פשוט גניבה, שקר, משהו לא כדאי לעשות. אבל הם עשו הכל לפי היצרה, לפי המחשבות שלהם, לפי הרצון, לא מהשמיים, אבל מהצד האחר. כתוב עכשיו בפסוק למד תת, הם בסופו של דבר, אלה הקורמים, הם תפסו אותו, הבן, גרשוהו אל מחוץ לכרם, והם נהרגו אותו. מאוד עצוב. למה שהם עשו את זה? זה לא בגלל חוסר הבנה, זה בגלל היצרה שלהם. הם פשוט רצו את הרצון שלהם ולא בעל הבית. ומי אלה שבעל הבית שהוא שלח? אני אמרתי לכם, הנביאים. ובסופו של דבר, הבן זה משיח צדקנו, כאשר שהוא בא פעם ראשונה לעולם הזה. לכן כתוב כאן שאלה המנהיגים, אנחנו לא מדברים, ומאוד מאוד חשוב לציין את זה, אנחנו לא מדברים, ואנחנו נגיע לזה באופן בולט ביותר בעוד כמה דקות,
אנחנו לא מדברים על עם היהודי, אנחנו מדברים על מנהיגים. לא כל המנהיגים, אבל חלק גדול. אבל לא העם, לא עם היהודי. כתוב כאן בסופו של דבר שהם הרגו אותו. וכתוב בפסוק מם, ובכן, כשיבוא בעל הכרם, מה יעשה לכורמים ההם? ועכשיו הרבי, שהוא שאל את השאלה הזאת לכל אלה שהם שמעו את המשל הזה. ומי היה שם? כמובן, התלמידים שלו וגם עוד יהודים מהאזור הזה. ולא רק אלה שגרו במקום הזה, אבל כמו שאנחנו למדנו, גם, ואנחנו נגיע לזה בעוד כמה דקות, עוד אנשים באו מאיפה? מירושלים, מאזור יהודה. מי הם? הפירושים. וגם חלק, לא כולם, אבל חלק מראשי הכהנים. ושוב אנחנו מדברים על חלק מהסנהדרין, המנהיגים. והם באו, והוא דיבר ככה, לפי המשל הזה, ומה מעניין? כתוב כאן בפסוק מם אלף, אלה ששמעו את המשל הזה, והוא שאל, מה אתם חושבים שבעל הכרם, שהוא יעשה? כתוב בפסוק מם אלף, השיבו לו, השמד ישמיד את הרשעים. רואים את השינוי? במקום להגיד הכורמים, כתוב כאן הרשעים. וצריך להבין משהו. השם באמת, הוא ישמיד את הרשעים. לא משנה יהודי, לא יהודי, מה חשוב אם מישהו יש לו אמונה בדבר השם. ומישהו עם אמונה כמובן, הוא ירצה לשרת את השם, לקיים מצוות, להיות ברכה לאנשים אחרים, לעזור, לא לקחת משהו שלא מגיע לנו. בהתחלה כולנו פחות או יותר רשעים, אבל רק על ידי חסד, חסד השם, על ידי הרחמים שלו, על ידי אהבה מהשמיים, אפשר להיות איש חדש, איש שונה, להיות מישהו עם, לא ללכת לפי יצרה, אבל לפי יצר טוב, על ידי המשיכה שבאה על ידי משיחנו, אמונה בו. לכן הוא שאל, מה בעל הכרם שהוא יעשה? כתוב כאן, לפי אלה ששמעו, הם אמרו, השמד ישמיד את הרשעים, ההם, ואת הכרם יחקיר לחורמים אחרים, אשר ישיבו לו את הפרי בעיתו. יפה. וכאן לא קשה להבין את זה. ממש ברור. אבל שוב, אנחנו חייבים לשאול לעצמנו, אם באמת אנחנו רוצים לתת פירות להשם, הוא נתן לנו כל דבר שאנחנו צריכים לשרת אותו. פרי, אנחנו למדנו בלימודים שלנו, פרי זה מעשה טוב. על ידי אמונה במשיח צדקנו, ישוע מנצרת, על ידי רוח הקודש, שמישהו שיקבל אותו על ידי אמונה, האיש הזה, וגם על ידי דבר השם, התנך, וגם הברית החדשה, אפשר עכשיו להבין את זה, ולעשות את רצונו של השם, ולהפיק פירות טובים. וכמובן, מישהו עם אמונה, זה יהיה את הרצון שלו. אבל מעניין, מה שכתוב בפסוק הבא, פסוק מבט, למדנו בדרך כלל, בברית החדשה, מישהו, אם זה הרבי שלנו, ישוע מנצרת,
אם זה רב שאול או עוד מחבר, השליחים. הם אומרים אבל כל דבר, ואני רוצה להדגיש את זה, כל דבר שהם לימדו, כל דבר מבוסס על דבר השם. אותו דבר כאן. הנה בעצם הסיטוט מהתנך כדי ללמד אותנו. המשל הזה, משל אמיתי. למה? עכשיו פסוק מם ב' אמר להם ישוע, האם לא קראתם בכתובים, והנה סיטוט, סיטוט מספר תהילים ומזמור קוף יוד ח', איפה שכתוב בפסוק קף ב' והלאה כתוב, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. מעניין, הבונים, לפי רש"י אנחנו מדברים על המנהיגים. כמו שאנחנו למדנו מנבואתו של ישיהו, ישיהו שהוא אמר את הרועים. מי הרועים? הרועים זה המנהיגים. והם לא יקבלו את האמת כלפי משיח צדקנו. עד כדי כך, וגם רש"י אמר את זה באופן מפורש, שהאבן הזאת משיח צדקנו. כתוב כאן, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. מעת השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. ועכשיו היופי הזה, אנחנו מדברים על משיח צדקנו, שהוא בא לעולם הזה עם אהבה כדי לברך, כדי ללמד אותנו איך לחזור בתשובה, איך להבין את האמת וגם לעשות את זה, ליישם כל זה בתוך חיינו. למה? כדי להפיק את פירות טובים, לקיים מצוות, ללכת לפי התוכנית שלו, לשרת אותו יום יום לפי האמת. לכן כתוב כאן, יש פסוק, אין מחלוקת. אנחנו מדברים על מה שרש"י לימד, הפסוק הזה בקשר למשיח, שהעם שלנו בגדול הבונים, המנהיגים, שהם לצערנו הרב, שהם לא ירצו לקבל אותו, במקום לקבל שהם לא. במקום שיש להם את הרצון לקבל, מה יהיה את הרצון שלהם? לסרב לו. מאוד עצוב. עוד פעם, אבן, ואנחנו יודעים, אבן, רואים את המילה הזאת, הרבה מקומות שהאבן הזאת היא המשיח. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. מעת השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. על כן אני אומר לכם כי תלקח מכם מלכות האלוהים. ויש אנשים השקרנים, האויבים שלנו, שהם רוצים להגיד, הנה ההוכחה, שהשם שהוא ייקח את המלכות מעם ישראל. אבל אם מישהו קורא עד סוף הקטע הזה, הפירוש הזה לא נכון, לא לפי דבר השם. עוד פעם, כתוב כאן, על כן, אני אומר לכם, כי תלקח מכם מלכות האלוהים, ותינתן לגוי אשר יפיק את פריה. מי הגוי? איך להבין את זה? אני מקווה שאתם תזכרו. אני דיברתי לכם בהתחלתו של הזמן שלנו ביחד על ברית אברהם אבינו. וכדאי להסתכל שם במקום בספר בראשית, בפרשת לך לך, ספר בראשית, ופרק יוד ב', ספר בראשית, ופרק כף, פרק יוד ב'. כתוב כאן, כתוב בפסוק, פסוק ב', מדברים על ברית והשם שהוא דיבר לאברהם אבינו, פסוק ב', ואשך לגוי גדול. מי הגוי גדול? זה אלה עם אברהם אבינו. אפשר להבין את זה, זרע אברהם.
ומה חשוב ההגוי הזה? אלה עם אמונה. לכן מה שהרבי שלנו, ישוע מנצרת, מה שהוא מלמד עכשיו, המנהגים, הם לא יהיו את המנהגים, מנהגים במלכות השמיים. מי יהיה הגוי בזמן הזה? וגוי, אפשר להשתמש בזה, וגם הרבה מהנביאים שהם השתמשו במילה גוי, כדי לדבר על עם ישראל באחרית הימים. למה? גוי, לפי ברית אברהם אבינו, זה ישראל. אלה עם אמונה כמו אברהם אבינו. וגם אנחנו לומדים בברית אברהם אבינו, לא רק מדברים על יהודים, וגם גויים. בדיוק כמו שאנחנו למדנו ממצרים, גם בני ישראל יצאו, אבל גם היה ערב רב איתם. לכן ישראל רואים בסופו של דבר, יהיו גויים איתנו. אבל מה יש לנו במשותף? אמונה. אותה אמונה כמו אברהם אבינו. לכן, המשל הזה מדבר למי? לא לעם ישראל, אבל מנהגים ללא אמונה. אלה שהם רוצים לעשות את הרצון שלהם במקום רצונו של השם. עכשיו תסתכלו לפסוק הבא, פסוק מם דלת. והנופל על האבן הזאת ישבר לרסיסים, וכל מי שתיפול אליו תחטוש אותו. לכן, מי שהוא שלא מקבל את האבן הזאת משיה צדקנו, מה יהיה? עונש ממש. כמו שאנחנו למדנו בפסוק מם אלף. התשובה של הקהל, איפה שהם אמרו, השמד ישמיד, באמת, זה אותו דבר כמו שאנחנו קראנו בפסוק האחרון שלנו, פסוק מם דל. והנופל על האבן הזאת ישבר לרסיסים. עכשיו פסוק מם ה. כתוב כאן, כאשר שמעו מי ראשי הכהנים והפירושים את משליו, הבינו כי עליהם הוא מדבר, לא לכל עם ישראל, רק למנהגים הללו. הם ביקשו לתפוס אותו, אבל חששו מפני המוני העם. למה? שכן אלה המוני העם חשבו שהוא באמת נביא. מי הנביא? משיח. איזה נביא? הנביא שמשה רבנו, שהוא דיבר עליו, איפה? בספר דברים, ושם שהוא אומר שיש נביא כמו משה רבנו, והוא הגואל הסופי, משיח צדקנו. לכן כל זה לא קשה להבין, אבל אני רואה שנגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבאה. תודה רבה לכם, שלום שלום.